שלך הוא בעצם הכוחות שגורמים לך לשנות את עצמך ממקום למקום. זאת אומרת, אתה עצמך משתנה מדבר לדבר. מה זה רכיבה? שינוי צורה. אתה משנה, פעם היית בצורה כזאת, במקום מסוים, עכשיו אתה במקום בזמן אחר. שינוי ממקום בזמן למקום בזמן. והקטנוע בעצם, אם אתה מסתכל על קטנוע, אז איפה יש בתוכי קטנוע? אבל מה זה קטנוע? קטנוע זה משהו שבאמצעותו משנים מדבר לדבר. אז אצלך הקטנוע זה בעצם הכוחות שלך, או היכולות שלך, שגורמים לך לשנות מדבר לדבר. הלאה, איפה יש לנו את הרוכב של הקטנוע בתוכך? הרוכב של הקטנוע, תראה, קטנוע יש לנו רוכב. רוכב הקטנוע הוא בעצם העני שמשתמש בכוחות שיש בתוכו כדי לשנות את חייו. עכשיו, לצורך העניין, העני הזה יכול להיות שכל, יכול להיות הנשמה, יכול להיות הלב, הכוח שמשתמש ביכולות כדי לשנות מדבר לדבר, הוא הרוכב. עכשיו, אחד הדברים, אוקיי, עכשיו בוא נתחיל להתקדם קדימה. זה קודם כל הבנו באופן כללי. נגידי עכשיו, עכשיו בוא נלך עוד טיפה. רגע, הרוכב, לא יודעת, הרוכב זה אני? הרוכב זה הכוח, הישות, שמשתמש ביכולות לשנות ממקום למקום. יש לך יכולות, שזה הקטנוע. יש לך את הרוכב שהוא משתמש בכוחות שיש לך כדי לשנות מדבר לדבר. זה הגיוני? כן. אבל למה אתה לא רוצה להגדיר את זה בתור העני? אז תקרא לו העני. תקרא לו העני. כי מי זה העני הזה? אז לא, בוא נקרא לו העני. הלאה, אני. מי זה הרוכב? אני עכשיו. בתוך נסיעה, איזה פעולות יש לנו? יש לנו עמידה במקום. עמידה במקום, יש לנו האצה, האצה, נכון? כן. נסיעה, יש לנו הגברת מהירות, יש לנו הפחתת מהירות, יש לנו בלימה, שזה ההפך של האצה, יש לנו עצירה. שזה חזר לעמידה, שזה בדיוק כמו עמידה, ויש לנו הגעה למקום, הגעה למקום, יציאה למקום, במקום יש לנו גם תאונת דרכים בדרך. יפה. עכשיו, איך מתחיל תהליך של רכיבה? תסתכל. איך מתחיל תהליך של רכיבה? מתחיל ביציאה למקום. שתכליתו הגעה למקום. מה זה אומר לגביך? אתה יוצא במקום מסוים. איפה אתה יוצא? במקום שבו אתה נמצא כרגע. אם אתה לא מבין, אתה אומר, הבנתי. אתה מגיע למקום. לאיפה אתה יוצא? למה אתה יוצא? כי אתה רוצה להגיע לאיזה מקום. עכשיו, איפה אתה רוצה להגיע? לא ברור, אבל למה הדבר דומה? לאדם שיוצא לטיול בשביל לטייל, והוא אומר, בוא נראה בדרך אני אמצא מקום שאני רוצה לעצור שם. מה זה תאונת דרכים? תאונת דרכים זה כשאתה עוצר במקום שלא רצית לעצור ונגרם לך נזק. עכשיו בוא נראה. הכל מתחיל משלב אפס. אתה כרגע כאילו מקובע באיזה חשיב. זאת אומרת, אתה מתחיל את הנסיעה, לפני התחלת הנסיעה, אתה קודם כל יושב על הקטנוע. מה זה אומר יושב על הקטנוע? קודם כל אתה מוצא איפה הכוחות שלי לשנות. אתה רוצה להגיע מפה לשם, זאת אומרת, איפה הקטנוע? איפה היכולות שבתוכי להגיע מפה לשם? עכשיו, כשאתה יוצא לדרך, אתה צריך לבדוק לאיזה דרך אתה רוצה לנסוע. אם זה דרך עפר, אתה תיקח אופנוע ספורט, אם זה כביש כזה, אתה תיקח כזה, אם זה כזה, יש גם כן התאמה. זאת אומרת, אתה צריך לבדוק לאיפה אני רוצה להגיע, ולפי זה לראות אולי איזה כוחות מסוימים הכי מתאימים, ואתה? עכשיו, שלב ריצוע ראשון זה בעצם התאמת האופנוע לצרכים שלך. קודם כל תבדוק מה הצרכים, מה אתה צריך. זה לא ראינו בווידאו, אבל זה באופן כללי. עכשיו, אחרי שזיהית את הכוחות שיש בתוכך,
עכשיו, שלב ראשון מה עושים? פותחים את המנוע. עכשיו, למה? כי מאפשרים לו שיהיה מסוגל. מה זה אומר בתוכחה? זה אומר שקודם כל אתה מתחיל, נגיד, אמרת, יש בתוכחה כוח מסוים שבאמצעותו אתה רוצה לעשות שינוי. זה יכול להיות כוח של אומץ, יכול להיות כוח של תשוקה, יכול להיות כוח של שנאה, אם אתה משתמש בו, יכול להיות כוח של שכל, כוח של רגע, יש לו כוח מסוים. עכשיו, אז אנחנו מתחילים קודם כל מעמידה במקום. למה מעמידה במקום? כי אתה כאילו במצב סטטי. עכשיו מתחילים להאיץ. מה זאת אומרת מתחילים להאיץ? אתה מתחיל לקחת את הכוח הקיים, ומתחיל להשתמש בו יותר ויותר ויותר ויותר. נגיד לצורן על השכל שלך, אתה משתמש בו עוד, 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 עוד. זה נקרא האצה. מה זה נסיעה? נסיעה זה כאילו כבר שאתה תופס מהירות, ואתה מתחיל עכשיו, השכל כאילו כבר, אתה לא צריך להתאמץ, אתה כבר שט. מה זאת אומרת? לדוגמה, כרגע אנחנו, אני מולך בהאצה, כי אתה כרגע מנסה להפעיל את המוח, רגע. כאילו, מה אנחנו עושים עכשיו? אנחנו עכשיו לוקחים תהליך גשמי, מנסים להבין אותו. מבחינתך, אתה לא רגיל לזה, אז קוראים לזה האצה. כי אתה כאילו כרגע קצת מתחיל לנסות לראות איך לחשוב. אבל אחרי שאתה תתרגל איך לראות את ההקבלה, אז אתה עכשיו כבר בנסיעה, עכשיו אתה כבר נוסע. הגיוני? יפה. עכשיו, בתוך הנסיעה עצמה יש הגברת מהירות. נכון? מה זה בעצם אומר? שגם אם עכשיו אתה נגיד כבר תבין איך נגיד מנתחים תהליכים לדוגמה, לכאורה אתה כבר נוסע, אבל גם בתוך הנסיעה עצמה יש הגברת מהירות. מה זה אומר הגברת מהירות? הכוונה שאתה פתאום מתחיל להיכנס יותר לעומק, נגיד יותר לעומק, יותר חזק, יותר מהר. אוקיי? עכשיו לפעמים צריך להפחית מהירות, לבלום ולעצור. מתי מפחיתים מהירות, בולמים או עוצרים? מתי זה קורה? או כשמגיעים ליעד, או כשיש מסלול, או כשיש מחסום בדרך ליעד. באמת? זאת אומרת, מתי אתה צריך, או מתי אתה תעצור את ההפעלה של המנגנון, של הכוחות, זאת אומרת, יש בתוך הכוחות, אתה מפעיל אותם. עכשיו, מתי תעת עד כדי עצירה, כשתגיע לסיום? באמת? אוקיי. אבל מה שקורה כרגע, זה שכרגע אתה לפעמים מפחית מהירות, בולם ועוצר, לא בגלל שכבר הגעת ליעד הסופי, אלא בגלל שפשוט יש לך מחסום בדרך. הגיוני? יפה. שמה זה מפחית מהירות? הכוונה לדוגמה, נגיד עכשיו, אתה מנסה להתעמק באיזה נושא, ואז אתה פתאום אומר, עזוב, אין לי כוח, אני עייף, הראש שלי כואב, אשתי אמרה לי משהו, הילדים שלי משהו, ואז זה נקרא, אתה מפחית מהירות. אתה כאילו אומר, אני נוסע יותר לאט. עכשיו, מה זה בלימה? בלימה זה לפעמים אתה כאילו עוצר לגמרי, מפסיק לגמרי, ולפעמים אתה אפילו עוצר, כאילו נוטש את העניין. עכשיו, אם אתה עצרת כי הגעת ליעד שלך, טוב מאוד, אבל אם עצרת כי נתקעת בדרך, אתה בכל מקרה צריך להמשיך לנסוע, לפעמים אתה עוצר כדי לתדלק, כאילו, וכו' וכו'. אוקיי, מה עשינו עכשיו בעצם? לפני שנכנסנו למה הם לימדו, קודם כל ברמה הכללית לקחנו את תהליך הרכיבה כרכיבה והראינו איפה הוא בתוך הבן אדם. מה אתה מבין מזה? מה אתה מבין שעשינו פה בעצם? כאילו, מה המהות של מה שעשינו פה? לפני שנכנסנו במקרים לדוגמאות המסוימות, במקרים הספציפיים, ניסו להבין את את המבנה, את התהליך הבסיסי של של התופעה עצמה. בדיוק, אחר כך מתחילים להלביש על הרכיבה, רגלית כזאת, מיגון כזה, סיפור כזה. יפה. אפשר אפשרות ישר לעניין המסוים? אפשר, אבל זה יותר קשה. כאילו, אני נגיד, שראיתי את הווידאו, ישר הלכתי לעניין המסוים. למה? כי זה היה לי, כי עשיתי את כל התהליך הזה בראש בשנייה, פחות בשנייה. טוב, אתה רוכב להגיע מקום למקום, בסדר, אז בוא נראה אחר איך בולמים. אתה מבין? אבל בעיקרון, אם אתה עוד לא הבנת מה מייצג כל דבר, אז מה אתה נכנס לי עכשיו לאיך בולמים? כאילו, מה בולמים? איפה בתוכך אתה בולם בכלל? למה בולמים? פה הסבירו איך בולמים.
אבל למה בולמים? אתה מבין את הכוונה? מי בולם? איפה בתוכך יש תהליך של בלימה? אם אתה לא יודע איפה בתוכך יש תהליך של בלימה, אם אתה לא יודע איפה יש תהליך של נסיעה, איך אתה יודע איפה יש תהליך של בלימה? עכשיו, אם אתה לא יודע איפה יש תהליך של רכיבה, איך אתה יודע איפה יש תהליך של בלימה, של נסיעה? אתה מבין? אז קודם כל מנתחים. קודם כל רכיבה להגיע ממקום למקום, קטנוע, כוחות, רוכב, אני שמפעיל את הכוחות, מאיץ, משתמש בכוחות יותר מהר, נוסע, משתמש בכוחות במהירות קבועה, יש לך לפעמים תאוצה, לפעמים יש לך ירידה, זה יותר מהר, עלייה, יותר לאט, וכו' וכו'. ועכשיו הגענו לעצירות. עכשיו בוא נלך לפי ה... בוא נלך, במה נתחיל? מהאצה או מבלימה? מה אתה אומר? או פסי האטה, הקמה נכונה מיגון לרוכב. מה בא לך? תבחר מספר 1, 2, 3, 4, 5. האצה, אוקיי. מה הוא הסביר לגבי האצה? בוא תסתכל. הוא הסביר משהו מעניין. הוא הסביר כזה דבר שלפעמים, בן אדם שנוסע לפנוע, אז הוא בבת אחת פותח את המצער הזה נקרא, אוקיי? כאילו זה, הוא מנסה לתת גז כדי לנסוע כמה שיותר מהר. אבל הוא ראה משהו מעניין. הוא ראה שלפעמים כשאתה נותן המון גז, הסלד, מה זה סלד? המהירות כמה מנוע מסתובב מהר. אם אתה בבת אחת מנסה לנסוע מאוד מהר, האופנוע לא באמת מגיב לזה. זאת אומרת, אתה רק חושב שאתה אומר, הנה, אני עכשיו נותן את המקסימום שלי. אתה לא נותן את המקסימום שלך, כי הסלד בכלל לא מטפס. למה? הוא אומר, כי המנוע אין לו עדיין מספיק דלק כדי להסתובב יותר מהר. ולכן הוא אומר שאם אתה עושה את זה בצורה נכונה, אז אתה יכול אפילו בטיפה גז, בצורה מדורגת, להגיע לסלד הרבה יותר גבוה, מאשר בבת אחת לנסות לנסוע יותר מהר. אוקיי? עכשיו תראה. זה הבנת ברמה הטכנית? כן. עכשיו, איפה פה אני משאל אצל הבן אדם? שלפעמים בן אדם, מה אתה חושב? איפה אני משאל? קודם כל, אוקיי, איך מנתחים את זה? איך מנתחים את זה? לפני מה אני משאל? איך מנתחים את זה? קודם כל, מה מהות התהליך? מהות התהליך זה בן אדם מנסה להגביר מהירות, תאוצה, ומנסה להגיע ממקום למקום הרבה יותר מהר, באמצעות פעולה מהירה. אבל מה שקורה זה שלא כל הכוחות שבו מתואמים לפעולה המהירה הזאת. זאת אומרת שאם אתה, זה מכלול, ובתוכך יש גז, בלם, דלק, מנוע, כל החלקים, אז לפעמים מה שקורה אצלך, שאתה כאילו מתאמץ מאוד, ואתה אומר, למה אני לא מצליח? למה אני לא מצליח? הם מסבירים לך, אין מספיק דלק למנוע. מה זאת אומרת? הכוונה היא שחלק מסוים בתוכך אתה מתאמץ בו המון, אבל יש חלקים אחרים בתוכך שהזנחת אותם. אתה מבין? עכשיו, ברגע שיש חלק אחד בתוכך שאתה מתאמץ איתו המון, ושאר חלקים שבתוכך לא התפתחו, אז אתה אומר, אין לך, איך יכול להיות? אני כל כך מתאמץ, בוא נגיד הספר לא תלויים. אני קורא את הספר לא תלויים, אומר, אני כל כך הרבה זמן קורא, אני לא מבין. איך יכול להיות? זה ספר הכי חכם, עמוק, איך אני קורא, לא מבין. אומרים לו, תקשיב, כי הגוף שלך חלש. אתה צריך לקרוא גם קצת ספרים, עוד שכלים. עכשיו, האם מה שאמרתי זה נכון? לא מחויב, כי אם אתה באמת תתאמץ בכל כוחך, בסוף אתה תיסע. אבל בוא בכל זאת נמשיל את העניין. הראינו שלפעמים בן אדם בשכל שלו הוא רץ הרבה יותר מהר, ובפעולות שלו הוא לא מסונכן עם השכל שלו. מה זה אומר? כי במה שאני מלמד, אתה לא באמת צריך לעשות כלום. לא זאת אומרת, הפעולות לא מסונכנות עם השכל, הרי אין שום פעולה שצריך לעשות בתכלס. הכוונה היא שהוא מבין דברים, אבל כשהוא עושה פעולות, הוא לא מודע למה שהוא עושה. זאת אומרת, הוא לא מחבר את ההבנה שלו לפעולה שלו. זאת אומרת, הוא פועל לא מתוך מודעות. נגיד, לדוגמה הכי פשוטה, לדוגמה, בן אדם מבין שכל מה שהוא עושה זה כדי להרגיש טוב, אבל ביום יום הוא לא עושה פעולות וזוכר שהוא עושה אותם כדי להרגיש טוב, הוא עושה אותם באוטומט. אז הוא אומר, רגע, האם כל מה שאני עושה זה כדי להרגיש טוב? וזה כל מה שאני רוצה, למה אני לא מרגיש טוב? למה? כי אין דלק במנוע. כי אם היית כל היום זוכר
אני רוצה להרגיש טוב, אני רוצה להרגיש טוב, אני רוצה להרגיש טוב בכל פעולה. היה הרבה יותר דלק שהמקרב אותך להרגיש טוב. אתה מבין מה אני מנסה להסביר? עוד פעם, תהייתי? כן, כי במשל, למה שהוא נותן... מהות המשל אומרת, שאתה נותן... כמו נגיד שיש, עשרה אנשים, כמו נגיד שיש אפקט שלה, לא? כן, אבל... אתה עושה פעולה מקסימלית. אתה לא מקבל את האפקט שלה, כי יש חלקים שלא הגיעו למצב שהם יכולים להשתמש בו פוטנציאל. זה המנות במשל? יש תחרות של קבוצות. שלושה אנשים עם חולצה לבנה, שלושה אנשים צהובה, שלושה אנשים ירוקה. אמרו עכשיו אתם רצים לקו הגמר, אבל מי זוכה? הקבוצה שתגיע ראשונה לקו הגמר. עכשיו כמה צריכים להגיע לזה? שלושתם. אם אחד ירוץ הכי מהם יותר מהם לכולם ויגיע לקו הגמר, אבל שני החברים שלו נתקעו מאחורה, לא משנה שהוא רץ מהר, הם עוד תקועים מאחורה. עכשיו אם ירוצו, נגיד שזה קבוצה של 10 אנשים, ותשעה יעברו את קו הגמר, והאחרון נשאר פצוע, זה לא משנה בכלל שאתם עברתם את קו הגמר, לפני כל שאר הקבוצות. למה? כי מה שמשנה זה שכולם צריכים לעבור. תמיד הכוונה? עכשיו, אמרנו שבתוכך יש המון ערוצי תקשורת, ערוצי המון, המון כוחות, המון דברים, כוח הזה, כוח הרגש, כוח הבושה, כוח החוכמה, כוח ה... תבונה, כוח הזיכרון, כוח העומק, כוח... כל מיני כוחות. שלפעמים אתה לוקח כוח אחד, אתה אומר, בוא ניתן לו להוביל נגיד, אוקיי? שיש בזה שכל, אבל אז מה שקורה, אתה אומר, רגע, למה אני משתמש בכל כוחי בתכונה מסוימת שבי, ועדיין אני לא נגאל? הרי כתוב בספר שאם תשתמש בכל כוחך, אז תגאל. אז מה מסבירים לך? מסבירים לך, תקשיב, אתה יודע למה לא נגאלת? כי לא באמת השתמשת בכל כוחך. זאת אומרת, יש לך תכונות נוספות שאותם לא יוצאת מכוח אל הפועל. אתה מבין מה הכוונה? עכשיו, מה האמת? האמת היא שאם אתה תשתמש בתכונה אחת עד ה-100% שלה, אז אתה גם תיגאל. אז למה פה, בקטנוע, או באופנוע, למה הסבירו שאם תיתן את ה-100%, זה לא יעזור לך. צריך לעשות את זה מדורג. אבל אם תעשה את זה מדורג במינון נכון שהכל מסונכן, אתה יכול להתקדם הרבה יותר מהר מאשר אם תנסה לרוץ בצורה לא מאורגנת. נכון. עכשיו תנסה לבדוק איפה בתוכך יש את המקומות שבהם אתה אומר, אני מתאמץ ואני לא מקבל תוצאה. כי אתה מתאמץ בצורה לא נכונה. תתאמץ בצורה נכונה. בן אדם אומר, אני שואל את עצמי כבר 1,000 שנה, למה אני חי, למה אני חי, למה אני חי, ולא רוצה תשובה. אולי במקום לשאול למה אתה חי, תתאמץ פחות לשאול את השאלה הנכונה, תתאמץ לשאול, האם בכלל יש סיבה, האם בכלל אמורה להיות סיבה, האם יש, כאילו יש, לפעמים אתה מתאמץ לאיזה כיוון, אבל לכיוון הלא נכון. אוקיי, ולפעמים אתה יכול בשאלה פשוטה, לשאול את עצמך, האם אני בכלל בטוח במשהו, נגיד, בשאלה אחת, לפתור את כל המהלך. תמיד, בבת אחת יכול להגיע לסוף, בפעולה קטנה. אתה לא צריך להתאמץ הרבה. אתה יכול להתאמץ לפעול נכון. אוקיי? עכשיו, אני פה שאלתי שאלה. הוא אמר, שאם אתה נותן גז עד הסוף, אתה צריך לחכות ששאר החלקים של האופנוע, בעצם שגם יהיו מותאמים לפעולה. עכשיו, אני אומר, שבעניין הרוחני, זה לא בדיוק נכון, כי אם אתה באמת תיתן הגז עד הסוף, כל שאר החלקים יסתנכרנו עם, עם הגז, ולא רק זה, אלא שבפועל אתה לא יכול לתת גז עד הסוף, בלי ששאר החלקים יסתנכרנו. זאת אומרת, עכשיו בוא תראה, בוא ננתח את זה, תראה. בחוש, במציאות, אתה יכול בפועל לתת גז עד הסוף, והקטנוע לא ייסע. למה? כי הוא עוד לא העביר דלק, כי משהו מסוים, הוא ייסע יותר לאט. עכשיו, לכאורה זה סותר את מה שאני אומר, כי אני אומר שאתה כן יכול לתת גז עד הסוף ולהגיע בבת אחת למהירות אינסופית, בלי להיות תלוי בשאר החלקים, ושאין שום אפשרות שזה סותר, נכון? סותר. ובנוסף לזה אני אומר שאין שום אפשרות שתיתן גז עד הסוף, בלי...
בלי ששאר החלקים יהיו מסונכרנים. ולכאורה פה אנחנו רואים שכן יש אפשרות לתת גז עד הסוף, בלי ששאר החלקים יהיו מותאמים, בלי ששאר חלקי הקטנוע יהיו מותאמים. איך זה יכול להיות? תסביר מה השאלה. מה שאלתי, תסביר. שאלה שיכולה יש פה סתירה. כי מצד אחד אתה טוען שאדם, אם הוא יתמסה כאן עניין מסוים, מסוים, כוח מסוים, הוא יתעמק איתו, האדם החלט שלו, אז הוא כן יוכל למצוא במהירות. אין סופית בבת אחת. בבת אחת, בכל שאר החלקים יסתדרו במכה אחת. כן. ופה מה הוא... לעומת זה במשל פה, הוא אומר שאם תנסה להפעיל כוח אחד באופן מקסימלי... בלי ששאר הכוחות יהיו מותאמים. יהיו מותאמים, אתה לא תקבל את התוצאה המקסימלית. נכון, הנה, פחולך. אוקיי, עכשיו, שאלה נוספת, שעוד קושייה על מה שאני אומר. יש פה עוד שאלה. אמרתי לך, אתה לא זוכר. שאני אמרתי ששום אפשרות שאתה תגיע עד הסוף בתהליך אחד, בלי שבשאר התהליכים יגעת עד הסוף. ופה לכאורה, רואים, בחוש, אתה כן יכול לתת גז עד הסוף, בלי שהמנוע עדיין קיבל בנזין וכל שאר הסיפורים. אני אמרתי שאין שום, קודם כל אמרתי, אם תצליח בדבר אחד להגיע לסוף, תגיע בכולם. ואין שום אפשרות להגיע לסוף, בלי שכולם יגיעו לסוף. פה אתה יכול לראות בחוש, אתה כן יכול לתת גז עד הסוף, וששאר החלקים לא באמת... איך הוא בכלל יכול לסובב את הגז עד הסוף, אם שאר החלקים לא מותאמים לאופציה הזאת? אסביר את השאלה. איך יש, כאילו... איך יש מצב שחלק מסוים נמצא במצב מקסימלי? של מימוש ולא יכול להיות הפוטנציאל שלו. פה בזמן שאחרים הם לא מסוכרנים אליו. יפה, וכי מה אני אמרתי? שאין אפשרות להגיע ל-100%, אלא אם כן כולך ב-100%. נכון. יפה. אז איך זה יכול להיות? מה התשובה? יש לך רעיון? תמנת שתי שאלות. אחד. זה הם דומים. הם דומים, לא, אבל זה משני היבטים שונים. אחד, איך יכול להיות שכוח אחד שהגיע עד הסוף לא משך את כולם עד הסוף? דבר שני, איך יכול להיות שכוח אחד הגיע עד הסוף בכלל, גם אם הוא לא אמור למשוך אותם עד הסוף, אבל איך הוא בכלל יכל להגיע למצב סופי, איך הוא בכלל יכל להגיע למצב של מקסימום, אם שאר חלקים עוד להגיע למקסימום, לא למה הוא לא משך את שאר חלקים, אלא איך הוא בכלל היה יכול להגיע למצב של מקסימום. תסביר את זה. השאלה השנייה, שאלה אחת, איך יכול להיות שהוא הגיע למצב מקסימלי ולא משך אחריו? נכון, איך יכול להיות, הוא היה במצב של מקסימום 100%, נתן 100% ולא משך את שאר החלקים? עכשיו, שאלה שנייה, אפילו נאמר שהוא לא משך, אבל איך בכלל יש אופציה כזאת? איך חשבת שהוא יכול להגיע ל-100% אם שאר החלקים לא הגיעו ל-100%? הרי מה אני אמרתי? שאם בן אדם יבוא ויגיד לי עשיתי את ה-100%, בוא נראה את שאר החלקים שלך. לא יכול להיות שבאמת עשית 100% כששאר החלקים שלך נמצאים מאחורה. אני מבין עדיין שזה... שני השאלות סובבות... מה התשובה? מה התשובה? יש פה תשובה. כל דבר יש תשובה. זה לא השנייה. דומות, לא. יש פה שני תהליכים. כאילו יש פה שני תהליכים. היחס בין כוח פרטי לכוח כללי. יש פה שני תהליכים. קודם כל אני הבאתי שתי טענות. אני אמרתי, אחד, אי אפשר להגיע לשלמות במאה. תראה, אני טוען טענה שאם אתה משתמש בכוח אחד ב-100%, כל שאר הכוחות מסתנכרנים ל-100%. זאת טענה. עכשיו, ממילא אני גזר מזה שני דברים. אחד, שכוח אחד שמגיע ל-100%, שאר הכוחות מגיעים איתו. שתיים, שלא יכול להיות מצב שכוח אחד ישתמש ב-100%, כשהשאר לא יכולים עדיין להגיע איתו. עכשיו פה היינו שני דברים, אחד שבעצם ייצאו ל-100% וזה לא נתן את ה-100%, הנה, נתן 100% ולא הגיע לשלמות. שתיים, הוא היה יכול לתת 100% בלי ששאר הכוחות יכלו להיות בסטטוס של 100%. אתה מבין? מה התשובה? התשובה היא פשוטה. מה התשובה? נו? קושיה. הנה, הוכחה בחוש, רואים הפוך מה שאני אמרתי. מה התשובה? אתה לא יודע מה התשובה? אולי זה לא מקסימום? 100% זה תמיד ביחס למשהו. מה זאת אומרת ביחס למשהו?
יש כמה סוגים של 100%. יש הרבה אנשים שבאים אליי, אומרים לי, נתתי את 100%, וזהו, ולא עבד לי. עכשיו, יותר מזה, בפועל, כל בן אדם נותן את 100% שלו תמיד. כי אתה תמיד עושה את 100% שאתה יכול, אתה לא יכול לעשות יותר. כל בן אדם עושה את 100% שהוא יכול ביחס לאותו רגע, כי אם הוא יכול יותר, הוא עושה יותר. כשאני מדבר על 100%, יש פה הבדל בין המערכות. יש את המערכת הזאת בראש, ויש את המערכת של האופנוע. מה ההבדל? המערכת של האופנוע היא מערכת סופית, עם מגבלות סופיות. אם לגז, נגיד, היה כוח אינסופי, אז הוא היה יכול, כל חלק, אם הכוחות הרכיבים של האופנוע, היה להם כוחות אינסופיים, לא חזקים יותר, אלא אינסופיים. אז במילה מספיק שכוח אחד משתמשים בו בעוצמה אינסופית ואתה אף במהירות.